עלינו. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. הרדיו החברתי הראשון זמין עכשיו להורדה בטלוויזיה החכמה שלכם. שידורים חיים, ערוץ המוזיקה החברתי, פודקאסטים, בפלייליסט משובח 24/7. הורידו עכשיו את היישומון של הרדיו החברתי הראשון גם לטלפון הנייד וגם לטלוויזיה החכמה. הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים. ואני המגיש של התוכנית תיבת פנדורה, יהודה רחנייב, התוכנית היחידה שעוסקת באמנות פלסטית בלבד. הבוקר הגיע שלומית באומן, אדם שאני מאוד מאוד מעריך, גם את העשייה לפני בית בנימיני, וגם עכשיו, בעת הזו. אנחנו נתחיל את השיח ממש בעוד מספר דקות, לפני מילים ולחן יהודה רחנייב, להספיק עוד קצת, כך נקרא השיר, שבוע שקט והזנה נעימה. להספיק עוד קצת, ואפשר ללכת לחם לרעב, מים לצמא, שמש לעיוור, הוא לא יכול ללכת דרך ארוכה, בה לא רואים קצה, נפש יתומה, מחוקה משני צידיה, בה היו כתובים מילים וערפל, את ראשי אניח, בין שדיה, ארדם לאט, עם חיוך יפה, עלובי החיים. מחפשים אהבה, עלובי החיים. לא מוצאים נחמה. צעדים קטנים מתקרבים בלעת, יד תגעה קלות בבטן חשופה, בתוכי כאב שלא יודע פחד, כמה שהיית תמיד לי חסרה. ספסלים רכים נשטפים בגשם, לבבות שבורים, מזבח מחולל, דלת נעולה, גם אם תרצה לגשת אף אחד לא יפתח אותה. עלובי החיים. מחפשים אהבה, עלובי החיים. לא מוצאים נחמה. מותר להגיד איזה יופי? כן, אני אשמח אפילו, תודה רבה, תודה. איזה פתיחה יפה לתוכנית. תודה, תמיד משמח. דוקטור שלומית באומן, ילידת 1962, קיבוץ אמיר. כיום מתגוררת ויוצרת ביפו. דוקטור באומן הינה עוצרת, מרצה בכירה לעיצוב קרמי במכון טכנולוגי חולון, במחלקה לעיצוב תעשייתי, עוצרת ראשית של הגלריה בבית בנימיני. עבודתה הינה שדה כולל של פעילות בו מתקיימים במשולב יצירה, מחקר, אוצרות, חינוך להבנת חומר ותרבות חומרית כדרך חיים. היא יוצרת העוסקת בהיבטים מחקריים של שדה העיצוב הקרמי, השואפים את מקור השראתם משאלות תרבותיות וטכנולוגיות, מסורתיות ועיצוביות. היא מתייחסת לעיצוב קרמי כתחום מחקר בחקר התרבות, ובודקת את המתוודות שלו בהקשר רחב של התרבות החומרית. שלומית, בוקר טוב. בוקר טוב. המון תודה.
תודה שהגעת לתוכנית. אני שמח שאת הבוקר בתיבת פנדורה. תודה שהזמנת אותי, ממש מרגש. אני ככה מיד צולל לתוך השאלות. אני רוצה לצטט ברשותך את האומנית רינה קמחי. היא אמרה כך, היה ברור בזמנו, בשנות ה-60 של המאה הקודמת, שלעבודה בקרמיקה יש קשר ישיר לציונות, לאדמה, לנופים, להיסטוריה ולחזון. זה התקשר לפשטות ולצניעות. זה התריס נגד הבורגנות והקפיטליזם ולסמני עושר, הן במהות והן בצורניות. זה גם התקשר לעצמאות, עצמאות נשית, זהות נשית, אמירה נשית, מחוברת גם לאדמה וגם לערכים גבוהים יותר, בשנות ה-60 וגם ה-70 של המאה הקודמת. קרמיקה הייתה מקצוע מכובד, סוג של הגשמה ותרומה לחיים ולתרבות הישראלית. מתוך דברי של האמנית רינה קמחי. שלומית, תספרי בבקשה על הקשר המיוחד ביניכן לאורך השנים. וואו, האמת שזה באמת מעניין שאתה מתחיל מלציין את רינה קמחי, שהיא אחת האמניות הקרמיקה החשובות ושהובילו את התחום הזה בארץ, אמנית ותיקה, מעל גיל 80 היום, והקשר שלי עם רינה התחיל, זה אגב, אני לא בטוחה שאתה יודע, שזה התחיל בגיל 18. היית אסיסטנטית שלה. נכון. מסתבר שאני יודע. טוב, אז אני לא יודעת אם אתה יודע את זה, שהייתי בשנת שירות, בשומר הצעיר, הגעתי מקיבוץ אמיר, הצפוני רחוק, ללב תל אביב, הייתי בקד צפון תל אביב, והעיפו אותי מהשומר הצעיר. ונהיה לי זמן עד לגיוס בצבא, ורינה בדיוק חיפשה אסיסטנטית. זה נודע לי דרך ההורים שלי, שהם אנשים מאוד מרכזיים ומוכרים בעולם האומנות, אילנה וטולי באומן, ופניתי אליה, והלכתי לגור כמה חודשים בירושלים, ועבדתי אצלה בסטודיו, וככה התוודעתי דבר ראשון לעולם שלה, לעולם היצירה שלה, לדרך החשיבה שלה, למחויבות העמוקה שהייתה לה לקרמיקה. בשבילי זה היו כמה חודשים קסומים, לפני שירות צבאי, וגם משוחררת מהקיבוץ, מהמחויבויות, ואני חושבת שעכשיו אני כבר הכרתי קרמיקה, אני התחלתי ללמוד קרמיקה בגיל 15, במכללת תל חי, אז כשהגעתי לרינה כבר היה לי ידע, ועשיתי כל מיני דברים, מהדברים הכי בסיסיים, ועד כל מיני ניסיונות משותפים שעשינו, והיא עבדה אז על תערוכה של מסכות בגלריה דבל, הירושלמית. גלריה מיתולוגית. גלריה מיתולוגית, ירושלמית, עזרתי לה לקראת העבודה על התערוכה, ולימים זה גם השפיע על ההחלטה שלי אחר כך. יש עוד אומנית קרמיקה שהשפיעה בשם עידית עדי, שהייתי אסיסטנטית שלה אחרי הצבא, אחרי שעזבתי את הקיבוץ, ועזרתי לה להקים תערוכה בתיאטרון ירושלים, והיא אמרה לי, למה את לא באה ללמוד בצלאל? אני התכוונתי ללמוד חינוך ופסיכולוגיה. לא התכוונתי ללמוד, ועזבתי את הקיבוץ בשביל כך. לא רצו שאני אלך ללמוד, ואסיסטנטיות אצלה, אז אמרה, אוקיי, אני אנסה. לא, ובעצם, השאר היסטוריה, והקשר עם רינה המשיך כל השנים. גם עצרת לתערוכה, זאת אומרת, השתתפה? לא עצרתי לתערוכה, אני כתבתי טקסט, הייתה לתערוכה רטרוספקטיבית ממש מעניינת וחשובה במוזיאון, במשכן לאומנות בן חרוד, שעצר יניב שפירא, ואני כתבתי טקסט בקטלוג, בספר שהוציאה. אני עצרתי תערוכה שהשתתפה, אבל זה לא היה תערוכת יחיד. כן, זה היה תערוכת מחווה למשה שק, שהוא גם אומן קרמיקה בכיר ומוביל, שלצערנו נפטר, ורינה השתתפה בתערוכת מחווה למשה שק, אבל הקשר נמשך כל השנים, בין אם זה בשיחות, וקצת התכתבויות קטנות, גם בתקופה שניהלתי את אגודת אומני קרמיקה בישראל. אז כן, רינה יש לה
פינה חמה בלב שלי, ואנחנו מלוות את אחת השנייה לאורך השנים. נפלא. שלומית, עכשיו בואי נדבר על מה שקורה בבית בנימיני. אילו תערוכות מוצגות עכשיו, פעילויות, אולי אפילו רקע לאילו מטרות בית בנימיני הוקם ולמה הוא משמש. וכמובן אפשר גם להראות לצופים ומאזינים בבית את הספרים הנפלאים שהבאת. אז נתחיל קודם כל. נתחיל בדיוק, נתחיל בכלל בלספר מה זה, מה זה בית בנימיני. אספר טיפה גם איך הוא הוקם ומה... בבקשה. זה אני... האמת שזה אפילו אפשר להתחיל מלהגיד שכל הנשים, אנחנו קבוצת נשים, שהיום עובדות ומובילות את בית בנימיני בהובלתה המופלאה של מרסל קליין, המנהלת שלנו, חלמנו תמיד שיהיה בארץ מרכז קרמיקה, עוד הרבה לפני שבית בנימיני הוקם. ולמעשה בית בנימיני הוא הקדש שנוסד בזכות התרומה המדהימה של יהודית ויששכר בנימיני, שהם זוג שעסק בקרמיקה, ללא ילדים, וכשהם נפטרו נודע שהם הקדישו את הבית ואיזשהו קרן של כסף להקמת המרכז. זה לקח כמה שנים עד שהבנו איפה להתמקם. בהתחלה ניסינו לפתוח את זה בבית המקורי שלהם, בשכונת אפקה בתל אביב, אבל זה לא צלח. זאת שכונת מגורים, וזה לא התאים מהרבה סיבות. ולקח קצת זמן עד שרכשנו את הבניין של בית בנימיני, שנמצא היום בקריית המלאכה בדרום תל אביב. הבניין עבר שיפוץ. אני חושבת שכבר מההתחלה הרוח של יששכר ויהודית בנימיני ככה נשבה בבית, מכיוון, זה מתחיל מהשם. הייתה התלבטות איזה שם לקרוא למקום. ואמרנו, זה לא מכון, זה לא מרכז, זה בית. זה הבית של יששכר ויהודית בנימיני, אבל זה הבית של הקרמיקה הישראלית, ולא רצינו שם שיהיה בו איזה סוג של ניכור אקדמי, או... שלומית, זה מהלך שהתבקש, נכון? לא היה בית לקרמיקה לפני. לא היה. זה התבקש שנים. כמו שאמרתי לך, זה סוג של הגשמת חלום מבחינתנו. וגם השיפוט של הבית הוא ברוח. הזו. השיפוץ הוא מאוד מינימלי, מודרניסטי, מנסה לשמור על האיכות האדריכלית של המבנה, הכל מאוד מתאים לפעילויות השונות שאנחנו מקיימים שם, והכל מאוד בצניעות. יש, נכון שכשאני אומרת שיהודית ויששכר גרו באפקה, אז היום זה נחשב שכונת מגורים פעם זה לא היה. אבל פעם זה לא היה. וכשהם הקימו, יששכר היה קבלן בניין שהקים את הבית במו ידיו, בנה את הבית במו ידיו. לצערנו הוא נרצח בפיגוע במצרים, 11 שנה לפני שנפטרה אשתו יהודית. אז העניין הזה של סוג מסוים של צניעות, זאת אומרת, זה לא היה לשפץ באיזה התפארות או באיזה היכל. הקרמיקה... מקדש. לא מקדש ולא היכל, אלא בית שאמור לשמש, וקבענו איזשהו מודל של פעילות בתוך הבית, שיש בו הרבה מאוד רבדים של עשייה. זה בית ספר לאומנות הקרמיקה. שמה זה אומר בעצם? קורסים? לימודים? זה התחיל מלימודים, קורסים ספורדיים, והיום יש לנו לימודי תעודה, ואני חייבת להגיד שהיום הם כבר מוכרים על ידי משרד התרבות. זאת אומרת שהתעודה שלנו היא כבר זה לא סתם נייר שבית בנימיני... עם תוקף. אלא יש תוקף מקצועי, וזה תחת פיקוח מקצועי, וזו תוכנית של 3 שנים, שסטודנטים אצלנו יכולים, בתום הלימודים הם יכולים להקים סטודיו, להתערות בקהילה המקצועית, ולהתחיל לחפש את הדרך שלהם. שזה אומר שהם צריכים ללמוד באיזשהו מוסד, ואז
כהשלמה, או שללמוד באופן עצמאי? הם יכולים לבוא, תראה, בארץ יש רק מקום אחד שיש בו תואר אקדמי לקרמיקה, שהוא בצלאל. אצלנו אין תואר אקדמי, אבל זו תוכנית תעודה. הם צריכים לצבור מספר נקודות, ותוך 3 שנים יש יעדים מקצועיים ואקדמיים ברורים, וזה עובד. אז היום הבית ספר יש לו משקל, עדיין יש גם קורסים בודדים, אבל יש לו הרבה מאוד נוכחות בתוך הבית, ואני חושבת שגם רואים את זה בתערוכות הגמר של זה. אגב, מנהלת את הבית ספר רבית לצר, שהיא אמנית קרמיקה בפני עצמה, אבל אולי אני אגיד עוד משהו קטן על המודל בבקשה. הארגוני. יש לנו את מרסל קליין, שהיא המנהלת המדהימה והמיתולוגית של בית בנימיני, ואני חושבת שהיא מובילה אותו באופן מעורר השראה, ומקדישה את חייה, אפשר להגיד, לטובת הפעילות של המקום ושל הקרמיקה הישראלית. וביחד עם מרסל אנחנו 6 נשים שלכל אחת יש תחום אחריות. רבית לצר מנהלת הבית ספר, אסתר בק מנהלת הספרייה שלנו, שעוד מעט גם נדבר על הארכיון שהיא מקדמת, שהוא דבר מדהים בפני עצמו. שירה סילברסטון, שאחראית על הימי עיון ועל ההרצאות השוטפות. יעל נובק אחראית על קשרי חוץ, תחום שכבר קצת נפגע. צוות. זה ממש צוות, אנחנו 6. והיא אחראית על הקשר עם אומני קרמיקה מובילים בעולם, ועל לנסות להביא אותם לרזידנסי אצלנו, וגם הציגו אצלנו כמה אומנים מובילים. ואנוכי, אני יוצרת הגלריה. ואנחנו ביחד בעצם מקדמות את החזון של בית בנימיני. אני כן יכולה להזכיר את אילן מאיר, שהוא נמצא מה שנקרא בנאמני, להקדש יש נאמנים, שזה מרסל קליין, אילן מאיר ואני, ופשוט אי אפשר לא להזכיר גם את אילן, שכל הזמן מלווה אותנו מאחורי הקלעים. ובכל מקרה, כולנו אומניות קרמיקה, כולנו מקדמות את החזון של לקדם את התחום הזה בארץ, ואם ברשותך אני אציג קצת את זה, כי במיוחד חשוב לי לדבר על הספרייה. אסתר בק מנהלת הספרייה, ובשנים האחרונות היא הקימה מאגר, ביחד עם עוזרת שלה אורלי דרזיה, הם הקימו מאגר מידע מדהים של קרמיקה ישראלית מראשית המאה ה-20 ועד היום, והמאגר הזה... אנחנו מדברים על שנות מה? 40, 50? תראה, נוטים לחשוב שהקרמיקה, לא נוטים, כרגע רשמי, בסיפור הרשמי... המיתולוגי, הקרמיקה, בסיפור הישראלי נקרא לזה ככה, הקרמיקה הישראלית מתחילה בשנות ה-30, עם הגעתם לארץ של 3 האימהות הגדולות, אדווין גרוסמן, חווה סמואל וחנה חרג צונץ. מגיעות מגרמניה, הן מבינות את התפקיד שלהם של לייסד את הקרמיקה. הארכיון ממתי מתחיל? מראשית המאה ה-20. אוקיי. טיפה קודם. כי למשל, הקדרים הארמנים מגיעים לכאן ב-1919, וזה נורא תלוי מאיפה אתה מתחיל לספור. אם אנחנו חושבים על קדרות הפלסטינית, זה 700 שנה, וזה כל שאלות שהן קשורות לנרטיב, ואיך מספרים את הסיפור, אבל מבחינת הקרמיקה הישראלית זה מתחיל בשנות ה-30. דרך אגב, הארמנים עדיין עוסקים בקרמיקה בירושלים. יש כמה משפחות שנשארו. מה שאנשים לא יודעים, שזה סוג של מסורת כזאת. למעשה הם הגיעו על מנת לשפץ את המסגד. כנסייה. לא, את המסגד. מסגד, אוקיי. את המסגד אל-אקצא, למרות שהארמנים הביאו אותם קצינים אנגלים. אוקיי. על מנת זה, והם נשארו, והמשפחות נשארו, ויש כמה משפחות שעובדות עד היום. זה בליאן, המשפחה המפורסמת יותר, ויש את קרקשיאן ואונסיאן, לא ניכנס לזה. למיין, כן. כן, אבל בכל מקרה, אם נחזור לבית בנימיני ולזה, אנחנו עכשיו בדיוק עובדים על הנגשת המאגר מידע שיש בו אלפי, אם לא עשרות אלפי פריטים סרוקים, ועל הנגשה שלו לציבור, כי כרגע זה נחבא על הכלים, זה קבצים באיזה... שמה זה אומר? אפשר להיכנס לאתר? שיהיה אפשר, אנחנו מקימים עכשיו את זה. אפשר יהיה, למשל, חוקרים, סטודנטים, עוצרים, כל מי שיש לו עניין בקרמיקה ישראלית, יוכל להיכנס, ובעזרת כמה מילות חיפוש, למצוא מידע
על מה שהיה כאן, או מה שיהיה כאן, או מה שקורה כאן real time, כי אנחנו כל הזמן מעדכנות, כאשר המאגר הזה גם קיבל הכרה על ידי הספרייה הלאומית, והוא בעצם יהיה מקושר לאתר של הספרייה הלאומית, ומבחינתנו זה הישג מאוד גדול. זה גם נחמד, אתה יודע, תערוכות מיד רואים, אבל מאגר מידע כזה הוא כרגע סמוי, וזה מין איזה נהר, איזה בריכה תת-קרקעית שנמצאת מתחת לפני השטח, שהיא בקרוב תעלה למעלה, ואנשים יוכלו ליהנות מזה, ומבחינתנו זה הישג מאוד מאוד גדול. ויש לנו את הגלריה, שהגלריה היא למעשה עוסקת בקרמיקה, אבל אני אוהבת להסתכל על זה במבט מאוד מאוד רחב. אנחנו מדברים על, כשאומרים קרמיקה, אז הרבה פעמים יש כל מיני, תהייה מה זה. אז זאת בדיוק השאלה השלישית שלי. את מגיעה מתוך היכרות ועבודה עם קרמיקה. אילו מטענים תרבותיים קרמיקה נושאת בתוכה, הקשר לתרבות ישראלית, ואם זה רלוונטי גם להיום. אוקיי. אז נתחיל מהסוף, זה רלוונטי ביותר. אבל נתחיל מההתחלה. בבקשה. כי קודם כל לקרמיקה יש היסטוריה של אלפי שנים. באזור המזרח התיכון, 10,000 שנה, והממצא הקרמי הראשון שמצאו בעולם, הכוונה שרוף בתנור, כי עבודה בבוץ הייתה עוד הרבה קודם, אבל בסין 18,000 שנה. זה אומר שיש פה תחום שיש לו מטען תרבותי היסטורי אדיר, עם עומק תרבותי והיסטורי, ועד היום, זה חומר שאחרי השריפה נשאר ולא מתקלה, הוא בעצם הופך לאבן, ואבן לא מתקלה, היא גם לא מזהמת, זה משהו נחמד להגיד, להבדיל מחומרים אחרים, אבל בכל מקרה, היום זה אחד הממצאים המרכזיים שארכיאולוגים לומדים ממציאת שברי קרמיקה. על ההיסטוריה, על התרבות האנושית. על ההיסטוריה ועל התרבות האנושית, ועל שיטות עבודה, ועל המון המון דברים. אז מצד אחד יש את העומק ההיסטורי הזה, ואני זוכרת שאני סיימתי ללמוד בצלאל, זה היה די מזמן, אבל כבר התחילה אז העולם התחיל להיות שייך לצעירים, והכל היה אומנות עכשווית, ופתאום ההיסטוריה נורא הכבידה עלינו. אנחנו היינו צריכים להתנער מהדימוי הארכיאולוגי, מהדימוי של כאלה אנשים שעובדים קשה. מכובד המשקל הזה. כן, זה היה כמו אבן ריחיים, כזאת מבזלת, יושבת לנו כאן על הצוואר, והיינו פתאום צריכים להתחיל להוכיח שגם לנו יש משהו רלוונטי וצעיר להגיד לעולם, וזה לקח זמן. אני מודה, זה לא היה קל. קרמיקה בארץ עברה הרבה מאוד גלגולים, וגם בעולם, ומה שקרה, הקרמיקה עברה, בגלל שזה תחום היסטורי שהפך, היא עברה מהעולם הגילדאי והקרפטי לאומנות ועיצוב. עכשיו, המעבר הזה לוקח זמן, זה מתחיל ממאבקים לשמר את מה שקיים, וזה ממשיך באיזשהו סוג של התחדשות, שהיום היא בשיא מדהים, שלא דמיינו דבר כזה. אבל 100 שנה הזה של המעבר, מהמהפכה התעשייתית והמיכון, דרך השינויים הענקיים שקרו באומנות, האומנות הפכה להיות כלי ביטוי, והיא הפכה להיות נכנסה המצלמה, האמנות עברה לכיוון של כלי ביטוי, משם אומנות קונספטואלית. מה לקרמיקה ולאומנות קונספטואלית? מה עושים עם זה? כן, והיה פה משבר. היה בישראל משבר, ואז מאיזושהי פריחה, כמו שרינה קמחי מתארת את זה בציטוט היפה שהבאת, מאיזשהו רגע של פריחה, שגם הוא לווה בפריחה מאוד גדולה של העולם התעשייתי, הקרמי, פתאום נהייתה דעיכה, גם נכנסו מחשבות כלכליות חדשות, קפיטליזם וגלובליזציה. נכון, נדבר על זה, יש לי שאלה בפני עצמה. אני רק, אוקיי, וגם הקרמיקה האומנותית, נקרא לזה ככה, קיבלה בעיטה גדולה מהאומנות הקונספטואלית ומהאומנות באופן כללי, שעברה אל הרעיון והתרחקה מהחומר, לשמחתנו הרבה, מהרבה סיבות, אנחנו חווים עכשיו חזרה
כל כך מטורפת. יש ביקוש, ממש ביקוש. כן, וזה חזרה של המון, קודם כל, העולם הזה שהוא גם היסטורי מאוד, אבל גם מתחדש מאוד, ועל זה גם אולי אפשר לדבר, התחדשות כל הזמן, טכנולוגית. סתם, אני אתן דוגמה, כל לוויין וחללית שנאס"א מוציאים לחלל, המעטפת ששומרת על הקרמיקה מפני חיכוך וחום, זה עריכים קרמיים, שעשויים מחומר שנקרא אלומינה, שהוא פיתוח של נאס"א. אז מה שאני מנסה להגיד זה זה נהיה פתאום מגרש משחקים, במשחק הזה בין העולם ההיסטורי והמסורתי לבין העולם העכשווי, מאוד מאוד עשיר, שגם חביב על ידי מעצבים וגם לאט לאט על ידי אומנים, שהגיעו קצת באיחור, אבל הגיעו עכשיו בגדול. אז זה באמת, טוב, ברור שבשיחה קצרה אני מפשטת את הכל מאוד, אבל זה באמת מעלה היום הרבה מאוד שאלות. אנחנו בבית בנימיני מרגישים את הפריחה הזאת בצורה מופלאה, ודרך אגב, אם היה איזה רגע ששאלת ולא עניתי לגבי איזה תערוכות עכשיו אז בדיוק ירדו אתמול 2 תערוכות, אחת של קדרית ותיקה בשם פליסיטי יעקבי ברנשטיין, שהציגה עבודות קדרות מעוררות השראה, ובגלריה למטה הציגה דוקטור אביד רובנר, עצרת תערוכה מחקר על בית היוצר, שזה מפעל שפעל פה בשנות ה-50 וה-60 וה-70, סליחה, ה-60 וה-70, כי הוא נוסד ב-63, והתערוכה הקרובה שתיפתח בימים הקרובים, תערוכה בשם אוספים, זו תערוכה שהמטרה שלה זה לעודד אספנות, קרמיקה. דבר נפלא, חשוב ביותר. האוצרת שלה היא רבית לצר, וזה פעם שלישית שאנחנו מקיימים את התערוכה הזאת, ואחד הדברים שחשובים לנו זה לעורר אספנות. עד כמה זה באמת, יש מודעות לדבר הזה של אספנות? תראה, אספנות קרמית זה דבר מאוד מאוד קשה. מצד אחד, המחירים של עבודות קרמיקה הם יחסית זולים, אם אנחנו משווים ללכת לאומנות. מה טווח המחירים? בוא נגיד, העבודות מאוד מאוד יקרות בקרמיקה, 50,000 שקל נניח, אבל, ומטה. אנחנו לא מגיעים ל-100,000 זאת אומרת, $100-150 גם אפשר לרכוש עבודות בהחלט, בהחלט. עבודות שימושיות אפילו יעלו עוד פחות, ויש עבודות שעולות אלפים. לשמר זאת השאלה, נכון? כאילו, איך שומרים על הבעיה זה השבירות. וזה, עוד אין לנו פתרון, אבל זה גם הקסם גם היופי, של התחום הזה. אבל הקרמיקה היא שבירה, קשה לחסן אותה, היא תופסת המון מקום, היא כבדה. אפשר להגיד גם על פיסול של כבד, אבל בכל מקרה בוא נגיד, יש תנאים, והיא סבלה מדימוי נמוך. אז כל זה הביא אספנים לא להסתכל על קרמיקה כתחום, או לפעמים הם היו אוספים פריטים כאלה ואחרים בתוך אוסף גדול. אבל זה כן מביא אותי קצת להגיד משהו על התחום שלנו, כי יש, הרבה פעמים מסתכלים על קרמיקה כספיח של אומנות או ספיח של עיצוב, וההבדל שלנו זה שאנחנו מסתכלות על קרמיקה כתחום בפני עצמו, שיש לו תיאוריה והיסטוריה, והוא גם, בתוכו יש תמיד את המשולש הזה, אומנות, עיצוב, קראפט. ותמיד יהיה דיאלוג, לא משנה איזה אובייקט יש, גם אם זה כיור, שעשוי בקרמיקה, אם תהפוך אותו, פתאום תגלה יצירת אומנות נפלאה. אני רוצה ברשותך לשאול, כשאני מתבונן, יש לי ספר נפלא של עבודות קרמיות של פיקאסו. ואז השאלה היא כזאת, האם אנחנו יכולים להתייחס לעבודות של קרמיות של פיקאסו כעבודות שעומדות בזכות עצמן, או כאלו עבודות של פיקאסו? זאת אומרת, האם אפשר לעשות את ההפרדה הזאת,
שבאמת יש שם... אני לא חושבת שיש הפרדה, אני חושבת שכל עבודה של פיקאסו היא אומנות, בין אם היא מצוירת על קנבס, ובין אם היא מצוירת על קערת קרמיקה. השאלה היא שאלה רחבה, האם אנחנו יכולים להתייחס לעבודות קרמיות בזכות עצמן, גם אומנים שנניח הם ציירים שעובדים על קנבס וכו', או שזה תמיד בהקשר כמשהו מתלווה, כאיזה ניסוי של האומן? תראה, קודם כל, אם אנחנו מסתכלים על המאה ה-20, אנחנו רואים שכמעט לכל אומן יש, הוא פועל בכמה ז'אנרים. יש אולי ז'אנר מרכזי, כמו ציור, אבל יש גם פיסול וגם קרמיקה וגם, אבל כמו שהיית אומר, נניח אם תסתכל על ברנקוזי, החומר שהוא בחר, גם יש לו משמעות, אם זה אבן או עץ, אם זה, אז זה שפיקאסו צייר על קרמיקה, זה לא הופך את זה לפחות אומנות, זה פשוט מביא אותה עם עוד עולם תוכן נוסף. גם בין האומנותי לשימושי, כי זה צלחת, אני מדברת בכוונה על משהו שהוא במובהק שימושי, גם אם הוא אומנותי, או גם אם הוא במקור, כאילו עושה לנו משהו, קונוטציה שימושית, זה מתאים את האובייקט בעולם תוכן, ובעיניי, אחד הדברים שאני כן מנסה לעסוק בהם בגלריה בבית בנימיני, זה לבלבל קצת את ההיררכיות. אני חושבת שספל ופסל, כמה איטיות, יש להם מעמד דומה. ואני מסתכלת עליהם כאובייקטים בתרבות, אני מסתכלת עליהם, אני מנסה להבין את הפרשנות שלהם, אם זה ספל תעשייתי, יש מאחוריו הרבה מאוד, אפשר לפענח דרכו הרבה מאוד דברים על התרבות שלנו. כמו יצירת אומנות, ולכן אני לא... לא עושה את ההפרדה הגסה הזאת. סליחה. הכל בסדר. כן, אני לא... ואני אומרת, את הדברים הם מאוד מאוד תלויי הקשר, רק לסגור את הטיעון הזה, אני תמיד נותנת דוגמה של 3 ספלים. יש ספל שראיתי במוזיאון ליאם בסיאול, בקוריאה, מוזיאון מדהים דרך אגב, שאני מאוד ממליצה ללכת לראות. והספל הזה, משנת 600 לספירה, הוא קטן, רגיל, ספל. הוא נמצא בוויטרינה ענקית, באולם חשוך, עם תאורה ממש ממוקדת. ולמה הספל הזה כל כך חשוב? למה? היסטורית, הוא חשוב להם. אבל פתאום אני אומרת, וואו, הוא מקבל פה מעמד. במה כזאת. כן. וזה הקשר אחד, הקשר היסטורי. אומנים עכשוויים משתמשים לפעמים בספלים. שי זילברמן, נדמה לי, הגיע אלינו לבית בנימיני, אסף ספלים שנזרקו לפח המחזור, והציג אותם במיצב שלו במוזיאון תל אביב. לא שי זילברמן, שי יחזקאלי, סליחה. יחזקאל, אוקיי. ופתאום הספל מביא עוד איזשהו ערך מוסף לתוך המיצב של אומנות עכשווית. ואני רואה את הספל אצלי על השיש, במטבח. ספל אהוב עליי, שאני בבוקר שותה איתו קפה של אומנית הקרמיקה אתי גורן, הקדרית. ויש לי איתו מגע אינטימי. אני מחבקת אותו, אני שמה אותו קרוב לזה. מאוד אישי, מאוד אינטימי. אני נוגעת בו בפה. אז כבינימט, יש לו גם חשיבות. ויש לו מעמד בתוך העולם של, נניח, מעשה ידי אדם, בעולם שהוא דיגיטלי, תעשייתי, מנוכר. אז בקיצור, אני חושבת שכל הדברים האלה נכנסים לתערובת הזאת, שנקראת קרמיקה, ואנחנו כל פעם מנסים לפענח ולהסתכל על זה מכיוון אחר, ולעורר דיון על איזושהי נקודה. שלומית, את מלמדת עיצוב קרמי. האם ניתן ללמוד דרך החומריות, לאהוב את הארץ, את המקום, לבנות איזשהו קשר למקום? א', כן, וזה לא רק החומר הקרמי. אני חושבת שכל תרבות יש לה עולם חומרי, שהוא קשור להמון דברים, למסורת, לאקלים. למשל, למה בישראל עץ לא, ובאירופה כן? גרמניה נניח. למשל, זה קשור לאקלים, זה קשור לנוכחות של חומרי גלם, זה קשור להמון דברים. אז עכשיו, היום, דרך אגב, היום כל המכרות לקריאה של חומר קרמי ישראלי מקומי נסגרו.
בארץ. אז היום, אם רוצים לעבוד עם חומר קרמי ישראלי מקורי, זה מסובך, וזה אולי מכריח חלק מהאנשים שרוצים לעשות את זה, ממש לצאת לשטח ולאסוף אדמה. אני רוצה רגע לנסח מחדש את השאלה שלי. אחרי כל מה שקרה לנו, ככה, השנה האחרונה, אנשים מחפשים קצת קשר לעצמם, לשורשים, וגם העבודה עם הידיים והחומר עצמו. זאת אומרת, אפשר לגשת, להתחבר לעצמך, לישראליות, דרך החומריות הזאת? לגמרי. קודם כל, החומר, אז עכשיו אני מבינה יותר טוב את השאלה שלך. בגלל זה היה לך חשוב. כי אני חושבת ששאלת אותי על חולו, על המכון הטכנולוגי, על המחלקה לעיצוב תעשייתי, ושם זה אחרת, כי אם סטודנט רוצה להתחבר, אז יש לזה, אבל זה לא המטרה המרכזית שם. אבל אם אנחנו מסתכלים על חומר באופן כללי, קודם כל, התכונה המהותית, יש כמה תכונות, אבל התכונה המהותית זה המגע. אנחנו, לא משנה באיזה טכנולוגיה, אפילו בהדפסה תלת-ממדית, אתה חייב לגעת בחומר, ואתה חייב ללוות את ההדפסה, ולראות שהכל מסתדר וצולח, וזה לא, אז יש את העניין של מגע שהוא נורא נורא מגע חשוב. ישיר. כן, מגע ישיר, פיזי. הכי פשוט שבעולם. הדבר השני, התהליכים של החומר הם מאוד איטיים. והם איטיים כמו שהבן אדם איטי. היום אנחנו חיים בעולם מאוד מהיר, אנשים איטיים חיים בעולם מאוד מהיר. הבן אנוש, יש לו קצב תהליכים, מסוים. כן, זה לוקח זמן. כן, והעולם מסביבנו הוא הדיגיטלי, כשאני יושבת מול המחשב וזה עושה לי את 10 שניות חושב הזה, אני מתעצבנת. למה הוא לא עושה את זה מיד? זה מאוד משלה, נדמה לנו שהכל צריך לזוז מהר מאוד. ובקרמיקה הכל לאט, וזה מכריח אותנו להיכנס להתבונן פנימה. לתוך עצמנו. זה הדבר שני. והדבר השלישי שאני יכולה להגיד בהקשר הזה, זה שקרמיקה זה אחד החומרים המאוד מאוד פעילים בעולם של התרפיה. נכתבו על זה גם ספרים. מכיוון יש המון חופש, אתה מקבל איזה גוש של בוץ. זה לא איזה טיובת צבע שאת מיטב כספך עכשיו הוצאת בארטה או באיזה זה. זה פשוט חתיכת גוש של בוץ. הכי פשוטה בעולם, ואתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. ויש לזה המון חופש והמון כוח. אז אני חושבת והביטוי הוא מאוד ישיר, זה פלסטי, אתה נוגע נהיה חור. אז אני חושבת שנהיה שקע, כאילו. אני חושבת אלו הסיבות למה העולם הקרמי מאוד אנושי, אני חושבת. אנשים שעוסקים בקרמיקה הם קצת יותר איטיים בהכללה פרועה. מתבוננים, הייתי כבר את זה. אבל הם מבינים תהליכים שקורים בזמן, כאילו. ואין להם את העניין הזה של הסיפוק לא יכול להיות מהיר בקרמיקה. זה מאוד מעניין שאפילו ההיבט הדתי של בריאת האדם והגולם, זה החומר. לגמרי. זאת אומרת, הקשר הוא הכי ישיר לאנושי. שלומית, התערוכה הראשונה שעצרת, געגוע מזרחי, של טניה אנגלשטיין, במוזיאון האסלאם. תספרי בבקשה לתערוכה הזו. וואו, אתה לוקח אותי נכון, אנחנו נטייל בין לבין. וואו, זה מדהים. קודם כל, בזכות טניה אנגלשטיין, זיכרונה לברכה, שהייתה חברה מאוד טובה שלי, בזכותה אני יוצרת. לא הייתי יוצרת. והיא הייתה בקשר עם, נדמה לי שקראו לה שרה חסון, האוצרת ראשית של מוזיאון האסלאם אז בירושלים, והם קבעו לטניה תערוכה. ואז שרה שאלה, יש לך אוצרת וזה, וטניה אמרה כן. היא עוד לא דיברה איתי. הכריחה אותך. היא לא הכריחה אותי. אוקיי, הציעה. אבל כשהיא חזרה הביתה, היא הרימה לי טלפון, ואמרה, אני רוצה שאת תעצרי, לא חשבתי להיות אוצרת, זה לא היה בכלל זה, ואמרתי לה, בואי ניסע לירושלים ונראה... מה עושים? כן. והאמת שיצא מזה תערוכה, אולי, כאילו אני
בעיניי תערוכה מופלאה. זה היה בחדר כלי הנשק של מוזיאון האסלאם. טניה היא מצריה במקור. זה היה מאוד מאוד חשוב לחזק את הקשר, ומה שהצעתי לה, בואי תציגי בין המוצגים. המוזיאון יגיד לנו מה אפשר להוציא, וכך היה, כאילו. והיא ממש הציגה בתוך תערוכת... בתוך המרחב הזה. כן. זה היה בזה אקט גם שקשור לזהות שלה המזרחית, וגם פמיניסטי, כי היא עשתה כל מיני גם העתקים של הדברים שהזזנו, אבל גם היא הביאה את העולם של המשפחה שלה, של ההיסטוריה שלה, במצרים, והיה בזה משהו, לא יודעת, מאוד נוגע ללב מבחינתי, ואחר כך איכשהו זה המשיך. מה, הקשר? הקשר היה קודם, וגם המשיך. מה, התערוכה? העניין של האוצרות, כאילו. זאת התערוכה, עבודת האוצרות הראשונה. כן, כן. אבל באמת, עם טניה לא הייתה... כנראה שזה היה איזשהו ניסיון מאוד מוצלח. זאת אומרת, אם המשכת עם זה, אז החוויה הייתה סך הכל טובה. תראה, לי הייתה חוויה ממש מעניינת, זה סופר מעניין אותי לפענח איזשהו דבר, וגם, כאילו, היה לי ברור שזה לא הולך להיות תערוכה של סטנדים עם אובייקטים, שזה מה שהיה... שזה יהיה שונה. נהוג, כן, שזה יהיה שונה, שזה יהיה משתלב, שיהיה לזה את המשמעות הזהותית של טניה, אז... עכשיו, אני ליוויתי אוצרים, כמנהלת אגודת אומני הקרמיקה, בישראל ליוויתי אוצרים בביאנלות לקרמיקה, ובעוד כל מיני אוצרים שעבדו איתנו, והרגשתי שיש לי תרומה, כאילו שאני לא סתם שיש דיונים, אבל פה זה באמת היה הצעד הראשון לחצות את הקווים, וזה תחום שמעניין אותי עד היום. אומרים לי, את פחות יוצרת, את עוצרת. בעיניי זה גם סוג של יצירה. יש לך מספר כובעים, זה בסדר. זאת אומרת, אפשר להיות גם וגם וגם. כן. אני חושבת שמי שסובל זה תמיד הסטודיו, כי אני יוצרת שעובדת מעט בסטודיו, ועכשיו גם עם הלימודים שלי זה גם... את מגיע לך מזל טוב, נכון? על הסיום, זאת אומרת, על זה די חדש. זה קצת, כן, תודה. מזל טוב. אני מנסה להתרגל, גם כשהצגת אותי, אמרתי, וואו, אני צריכה להתרגל, זה ממש... לגמרי, כן, מגיע לך מזל טוב. אז זה גם חלק מאיזשהו תהליך צמיחה, ואני מאוד אוהבת ללמוד, זה גם ליווה אותי במהלך השנים, אבל אני חושבת שהוצאו אותי איזושהי שפה שמאפשרת לי לייצר דיונים שמעניינים אותי, שהם בעיניי קשורים לתחום שלנו, תראה, יש איזושהי נקודה, אין מוזיאון בארץ שמציג תערוכות קרמיקה באופן קבוע, שיש לו איזה רפרטואר. גם אין אוסף, דרך אגב, ואולי יש אוספים, לא לגמרי מסודרים, במוזיאון ארץ ישראל, בתל אביב, ויש כמה אובייקטים במוזיאון ישראל בירושלים, אבל אין אוסף זה... אין רפרטואר קבוע, ואז פתאום בית בנימיני, הרבה פעמים שבאים להציג אצלנו, האמנים מתבלבלים והם מצפים מאיתנו דברים כמו שמצפים ממוזיאון, כמו תקציב, כמו זה, אבל אנחנו לא, אנחנו גלריה קטנה. תראי את זה כמחמאה, כי באמת המקום, קשה מאוד באמת להצביע האם המקום זאת גלריה או מוזיאון, כי הרמה היא מוזיאלית, וכמו שגם דיברנו לפני, אני לא ראיתי שם תערוכות לא טובות. עכשיו אני מבין גם מה הסיבה, זאת אומרת, הרמה המקצועית היא, אתן שומעות על הרמה הזאת. זאת אומרת, קודם כל, מה שאתן עושות זה באיכות הכי גבוהה שאפשר. אז קודם כל, תודה. אני חייבת להגיד שמאז שבית בנימיני קם, אחד האג'נדות שלנו זה בכל תחום, לא משנה אם זה בית ספר ספרייה זה,
כל הזמן להתקדם מקצועית. וגם באמת אנחנו רואים את זה בתוצאות. ואתן גם אוהבות את התחום הזה, שזה הדבר הכי חשוב. אני חושבת שהקבוצה שלנו, קודם כל אנחנו עובדות שנים יחד, עוד לפני בית בנימיני, וכן, אני חושבת שכל אחת זה סוג של אהבת חיים. בואי נדבר על הקשר בין תעשייה לאמנות בעידן הפוסט-תעשייתי. בתי מלאכה בשנות ה-90 נסגרו זה אחר זה. טקסטיל, נייר וגם קרמיקה. את המקומי, החליף הגלובלי. את הישראלי החליף הסיני. איך זה בא לידי ביטוי בתוך חברה הישראלית עצמה? טוב, תראה, חברה ישראלית היא חברה קטנה, וכשיש מדיניות ממשלתית זה משפיע מיד. עכשיו, ברגע שהממשלה הפסיקה להגן על המפעלים, הם התמוטטו אחד אחרי השני. בואי נזכיר שהמפעלים היו מאוד חשובים. זאת אומרת, היו פה... כשאנחנו מתחילים את הסיפור, אנחנו מתחילים בסיפור של שילוב אימננטי בין תעשייה לבין הבנה שהתעשייה הזאת מייצרת זהות. זהות ישראלית חדשה, צריך להמציא אותה, וצריך לטפח אותה, וזה היה הבנה כללית, גם בקרב תעשיינים, גם בקרב המדינה, גם המדינה תמכה בזה, והמפעלים סגסגו, למשל... חמרה, נכון? לא, היה לנו חרסה, היה לפיד ונעמן, שמהמפעלים הגדולים הוא היה הראשון, ולמשל בית היוצר הוא דוגמה מדהימה למפעל פרטי, לא שייך לקור או למדינה, שסגסג, בגלל שהגב הממשלתי והמצב הכלכלי אפשר ליצור המקומי, היה אפשר להרוויח מזה. זה היה חלק מהחזון הציוני? אני חושבת שכן. כמו שחקלאות הייתה חלק מהחזון הציוני, כמו שתעשייה ישראלית מקומית, והתעשייה הזאת בעצם הלכה ודחה. עכשיו, יש פה כמה שאלות שעולות, כשאלה באמת, למה היום להשקיע בלהבין את התהליך הזה ואת מה שהיה? בכלל, באופן כללי, יש שאלה מאוד גדולה עכשיו, גם בתערוכות, זה האם הכל נהיה בין תחומי, וכבר אין תחומים. כל תחום באומנות משפיע על השני. או שיש עדיין את האינדיבידואליות של כל תחום. כן, והמגמה בעולם, באזורים מסוימים, לא משנה, היא באמת בין תחומית, וזה בסדר גמור. אבל יש תמיד הקשר תרבותי מקומי שצריך דרכו לשאול, האם התחום שלנו יכול לספוג את זה ולהמשיך לתפקד כתחום, או שאנחנו דרך זה מוחקים בכלל את הזהות. ואני אסביר קצת. אירופה, מדינות, זה לא מדינות הגירה, מדינות שאלפי שנים יש להם מוזיאונים לקרמיקה ואוספים, ואומנים מובילים וכו' וכו'. ואז אם יש גם תערוכות בין-תחומיות, זה בסדר. זה בסדר שבאיינדובן עושים איזו תערוכה שמחפשת איזה גבול בין עיצוב קרמי לעיצוב תעשייתי לאומנות. אצלנו המצב שונה קצת. ופה יש את העניין הזה שאם לא נשמר את הקצת שיש, זה ילך לאיבוד. זה ילך לאיבוד. ולכן, גם אם זה כאילו לא רלוונטי כביכול להיסטוריה של ימינו, לי זה מאוד חשוב לכתוב את ההיסטוריה של הקרמיקה הישראלית. ולכן נניח ספר כזה כמו שיצא עכשיו, שכתבה רביד רובנר, הוא עושה את זה, או הספר של קובי קלייטמן, או הספרים, הנה, פה, עכשיו זה אולי הקונטקסט של הספרים שהבאתי. אז הבאתי כאן שני ספרים, שהם ספרים של אני רוצה את זה למצלמה. קרמיקה, הספרים האלה הם בעצם מקראות, כל מקרא מסכמת 5 שנים של פעילות שלנו בבית בנימיני, וחשוב גם להגיד שהוצאנו גם ספר טכנולוגיה, למי שזה מעניין אותו, העולם של... זה כל 5 שנים ספרים כאלה יוצאים, נכון? פעם ב5 שנים, אז יש 2, אנחנו כבר 13 שנה, השלישי אולי יצא, נראה. חומר כשפה, שפה כחומר, ספר אחד, והספר השני, חומר כשפה, ספר כספר. כן, אז זה באמת מסתובב סביב הרעיון הזה שחומר וטקסט, חומר זה טקסט וטקסט זה חומר, והסיפור של הספל הוא גם קשור לסיפור שקרה, היסטורי, שבין הדוויג גרוסמן
לרודי למן, הפסל, הידוע בן זוג, והדוויג אמרה, לרודי, גם אני רוצה להיות פסלת כמוך, לעשות פסלים, ואז רודי אמר לה, הדוויג, את לא צריכה, את עושה משהו הרבה יותר, את עושה ספל. הסיפור הזה שעובר מפה לאוזן, מבחינתי זה הנושא של הכותרת הזאת, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שחשוב לנו מאוד העניין הזה של כתיבה על קרמיקה בעברית. יש הרבה מאוד כתיבה בעולם. זאת גם אמירה מאוד חשובה. כן. גם בתור ישראלים, אבל גם בשביל לספר את ההיסטוריה שלנו, ולספר אותה מכל מיני כיוונים, ובאמת הדבר הזה צובר תאוצה, כי גם יוזמות כמו של קובי קלייטמן, וכמו של רביד, וכמו של עוד שני ספרים שאני יודעת שהם בתנור וייצאו, זה פתאום, אני קוראת לזה ארון הספרים הקרמי. יפה. זה מרחיב, ואז אנשים, סטודנטים, חוקרים, עוצרים, יכולים להתייחס לזה, ויש פה טקסטים שמרחיבים על כל מיני סוגיות שקשורות לעולם שלנו, שלא נכתב עליהם עד עכשיו. יש טקסט מכונן של גינון אופרת, של תערוכה שהוא עצר בתחילת שנות ה-70, אם אני לא טועה, אבל לא היו טקסטים, לא היה למה... לא התייחסו לזה. כן, וזה לא נכנס לקורפוס ההיסטורי, וזה לא נכנס לזה. אז אנחנו עושים את זה. פתאום אני רואה את מגוון העבודות, את החומר הזה שהוא כל כך פתוח להכיל צורות שונות וצבעים שונים. אפילו תוך כמה שניות אני הבנתי עד כמה אני לא מכיר את החומר הזה ועד כמה אני לא מכיר את העשייה הזאת. זה עולם שלם ומלא ומגוון. זה עולם מאוד מאוד רחב. אני רוצה רק טיפה סליחה לסגור את מה שאמרנו בבקשה. קודם, שדיברתי על זה שאין במוזיאונים רפרטואר או אוספים מסודרים, אז פתאום זה יוצא שאנחנו מנסים לעשות, גם לכתוב וגם להציג וגם ללמד, וגם, אז פתאום, עכשיו, הלוואי, ואנחנו נוכל להיות יותר, נניח, רדיקליים, או יותר לעשות שטויות. זה לא מתאפשר כל כך, כי אתן מלאות בעשייה, זאת אומרת... מדי פעם אפשר, אבל כן, אנחנו צריכים למלא איזשהו תהום, שצריכה לקבל עולמות של תוכן ולחזק את הכתיבה על ההיסטוריה של הקרמיקה הישראלית ולשמר את הזהות והנוכחות שלה. שלומית, מצד שני, כיום יש הרבה יותר הערכה למלאכת ידיים. בתרבות הגלובלית, אדם מחפש את עצמו ואת מקומו. עד כמה אנחנו זקוקים לעבודה הזאת עם הסינר והידיים המלוכלכות, בעידן שהכל יכול להתנהל בעזרת בינה מלאכותית למשל? שאלה מצוינת, ואני בעד שהכל זה כלים שאפשר להשתמש. כן, אני לא ניבלת, לא מהבינה המלאכותית ולא מכל מיני טכנולוגיות, להפך, זה מסקרן אותי, ואני חושבת שזה רק יכול להשאיר את התחום שלנו, אבל מצד שני, זה כמו שאתה תגיד... אוכל, הדוגמה הכי טובה, אנחנו עדיין מתלהבים ומתרגשים כשמישהו מכין את האוכל עם הידיים. זאת אומרת, חשבתי שתגיד אהבה. גם, אותו דבר. כאילו, אני חושבת שהמגע הראשוני שדיברתי עליו, והחוויה האנושית שיש כשאתה יוצר משהו בעולמות האלה, אין תחליף. אין לזה תחליף, אני לא ניבלת, שום טכנולוגיה לא תחליף את זה. אני יודעת שהעולם הדיגיטלי כן עזר לדחוף את האנשים חזרה לעולם החומרי, אבל ידענו את זה. אנשים שעוסקים בחומר, תמיד ידענו את זה. יודעים שאין לזה באמת. כן, ומי שעוסק בזה גם יש לו אהבה עצומה לתחום. יש גם איזשהו אימון בחומר, זאת אומרת, אנשים סומכים על החומר, זה קשר אחר, נכון? וואו, זאת שאלה מדהימה, ממש. תודה. למה? כי חומר תמיד הוא מאתגר, וחומר הוא זז. הוא חי, כן. אתה שם את זה על המדף, הוא לא נשאר, הוא מתכווץ, הוא משתנה, הוא מתעוות, וזה דורש הרבה מאוד מיומנות על מנת
להגיע איתו להישגים ולתוצאות שאתה זה. ויש את המשפט שלנו מאוד מאוד ידוע, שגם אם אתה אומנית קרמיקה מאוד מאוד מנוסים, עדיין כל תנור שאנחנו פותחים זה הפתעה. אתה מכניס דברים, אתה לא יודע באמת מה יצא משם. בוא נגיד, לא נגזים, אתה יודע באופן כללי, אבל תמיד יש איזשהו אלמנט של הפתעה וחומר, והרבה הפתעות הם גם בסיס לעולם יצירה מאוד, מאוד מעניין ומשמעותי. ההפתעות האלה שקורות, ואז אתה אומר, אוקיי, עכשיו זה כבר לא יהיה הפתעה, אני אעשה את זה, אתה מנסה להבין מה קרה שם, ואז אתה, עכשיו, יש מצד אחד המון ביטוי אישי, ומצד שני באמת צריכה להיות רמת מיומנות מאוד גבוהה, והבנה של תהליכים חומריים, וזה בהחלט מייצר איזושהי דרך אבל אני באמת חושבת שזה כמעט בכל תחום של אומנות, ככל שאתה מתעמק ועוסק, אז אתה מגיע לרמות הרבה יותר גבוהות. בעולם של שלל דימויים וזמינות ונגישות, הדבר שהכי חסר זאת באמת אהבה ואינטימיות. והמקום הזה של העשייה עם הידיים, כביכול להתלכלך, לגעת בדבר עצמו, זה משהו שכיום דורש מאיתנו למידה מחדש. זאת אומרת, אם אנחנו רואים את הצעירים, את הדור הצעיר יותר, הם מדברים פתוח, מדברים על סקס, מדברים על הכל פתוח כביכול. אבל הדבר עצמו, האהבה, האינטימיות, זה דבר שהפך להיות לאיזשהו טאבו. זה דבר מאוד מוזר, סוג של... וכאן באמת להגיע לסטודיו, או לבית מלאכה, ולהתחיל להכיר גם את החומר, אבל גם את עצמנו דרך החומר. זאת הזדמנות נהדרת ללמוד מחדש. אני חושבת שזה מדהים. כשאני מדברת עם סטודנטים, אני קוראת לתהליך הזה להתיידד. אנחנו עושים... נפלא. מודל או תבנית או זה. בואו נתיידד עם... עכשיו, תבנית זה כאילו משהו מאוד תעשייתי, נכון? מנוכר, זה כבר ישן, תבנית זה כבר לא חידוש ולא מנוכר. עשינו אותה בידיים שלנו, ועכשיו אנחנו צריכים להתיידד איתה, ואחר כך אנחנו צריכים להתיידד עם מה שיצא מהתבנית, ולהבין מה אנחנו רוצים לעשות איתו. ואחר כך מידידות אצל חלק... מהסטודנטים זה כבר הופך לחברות ואהבה. וכן, אני חושבת שזה באמת הקררות הזה של הדבר הזה שאתה הולך ומתמקצע במשהו, אז מצד אחד אתה מבין תהליכים, אבל מצד שני גם יש בזה המון המון רגש. תוך כדי שאני משוחח איתך, אני מבין שאנשים שיש להם בעיות עם זוגיות, צריכים ללכת ולעשות איזושהי סדנה משותפת, הורים וילדים, זאת אומרת, זה מרחב כל כך מעניין, מרתק, וגם מחבר אותנו לעצמנו ולחומר. תראה, אני לא בן אדם של טיפול, אז אני לא יכולה להגיד משהו שהוא, אבל וזה משפיע, זה עובד. אין ספק, בוא נגיד את זה אולי אחרת, לי אין ספק שאדם שמשקיע בעבודה בחומר, גם יבין אדם אחר יותר טוב. אני רוצה שנדבר... לא יודעת אם זה... כן, כן, בהחלט. קצת יברני, אבל כן, אני חושבת. אני רוצה שנדבר מעט על אדם נוסף שהשפיע על עשייתך, וזה האוצר פורץ דרך עמי שטייניץ. תפיסת האוצרות של עמי באה לידי ביטוי בתערוכות שבחנו את המצב התרבותי המקומי, החיבור בין אוצרות חוץ והפעילות החברתית-פוליטית בקשת הדמוקרטית המזרחית ובארגון עלה למען החינוך בשכונות, בעיירות וביישובים ערבים, הובילו לתערוכות שעסקו במזרחיות, מגדר, עובדים זרים, קהילת יוצאי אתיופיה, אדריכלות, עיצוב, צילום ונושאים נוספים כמו צנזורה, צילום תיעודי ופוליטיקה. שלומית, משהו מזה השפיע על תפיסת עולמך באוצרות? קודם כל מלא. וגם, איך ידעת את זה? אני שולף כל מיני, כן. יואו, זה חלק מהעניין של התוכנית. מדהים. אוקיי, אני אספר איך הכרתי את עמי, כי זה... בבקשה. קודם כל, כן, עמי בהחלט, ואנחנו בקשר עד היום. כשסיימתי את בצלאל, השדה היה כמו, סליחה שאני אגיד, מדבר. כאילו... זאת בעדינות... לא היה.
וטניה, חברתי, אמרה לי, בואי, יש איזה פורום כזה של תערוכות של אגודת אומני הקרמיקה, ומנסים לעשות משהו, ולי זה היה נראה גם ארגון ארכאי כזה, לא, אבל באתי, כאילו, היא ביקשה ובאתי. ובאמת ניסו לחשוב איך לקדם את התחום ומה זה, ואני אמרתי, בואו נלך לאדם שהולך בדיוק הפוך. זאת אומרת, לעמי בא גם עם המטען החברתי, אבל גם מאוד מושגי. ודווקא אותי זה, בואו נלך לאדם הזה, ונבקש ממנו, והוא הכיר את טניה מהסדנה ביבנה. הם עבדו שם ביחד. שהוא שימש שם כעוצר ואחר כך חזר. נכון. וטניה הייתה בצוות שם ולימדה שם וכו'. וטניה אמרה, אני אדבר איתו, והיא באמת הצליחה לשכנע אותו. ואז יזמנו תערוכה שקראו לה חומר אחר. היא נפתחה בדצמבר 97, אני זוכרת, חומר אחר, אומנות קרמיקה בישראל 98, כי רצינו את העוד שנה הזה, וזה הוצג בבניין הבולאות במוזיאון ארץ ישראל, זה בדיוק בניין שעבר שיפוץ, והם גם רצו, הם גם חיפשו את דרכם ולא ידעו בדיוק, ואנחנו חיפשנו מקום להציג, למשל רצינו להציג אז בחניון. אמרנו, בוא נעשה כבר את הכי... נעשה. לא, אבל גם... בהתחלה אפילו לא רציתי מוזיאון, כי מוזיאונים לא הציגו קרמיקה, אז למה שנפנה... בוא, אם אנחנו מחתרתיים והולכים בהפוך, נציג את החניון. כן. אז בנו את האופרה, והיה שם את החניון. בסוף, כן פנינו לזה, והיה את הבניין הזה במעבר, בשיפוץ, ואמרו, אוקיי, תקחו אפילו... ואני לא בטוחה שהם הבינו כל כך מה הם עושים. בכל מקרה, עמי יצר שם תערוכה סופר מעניינת, מגישה באמת מאוד מאוד שונה של קרמיקה ישראלית. וכן, היה לו חשוב להציג גם אומנים מהפריפריה, כמו חיים הטדגי, משדרות, ורפי דניאל משכונת שפירא. כמו שאמרתי, הוא פורץ דרך. ממש התפיסה שלו היא אחרת. ליד ציונקה וביאנקה והתערוכה הזאת הייתה לה השפעה, האמת שהופתענו, ובאמת אחרי התערוכה הזאת, המוזיאון בא עם הרעיון להתחיל את הביאנלה. התערוכה הוצגה במהלך 98, ובשנת 2000, שנתיים אחרי זה, הייתה הביאנלה הראשונה לקרמיקה, שהיא הייתה הביאנלה הראשונה, שאחר כך המשיכה עוד סדרה של ביאנלות של תחומים, והיום יש את האירוע, את התערוכה, ביאנלה לאומנויות ועיצוב, הבין-תחומית הזאת, ואז הכרנו טוב, כי אני ליוויתי אותו בכל המהלך של ההוצאות. ומאז אנחנו בקשר, ואני חושבת שהגישה, קודם כל לעמי, הגישה שלו היא מאוד מאוד, איך אני אגיד, קשורה לתפיסת עולם, חברתית, אותנטית, והוא פעיל חברתי. הוא גם אמיץ. הוא אמיץ, אני חושבת שעד היום הוא עובד גם בעילה, אם אני לא טועה, שזה תחום שמקדם חינוך של אזורי פריפריה, וזה אדם שבאמת ניסה לקדם כל מיני דברים באומנות, וכן, זה השפיע, הגישה הזאת, נניח, אם אני משווה את האוצרות הזאת, שזה... אני אגיד לך בתמצות מה השפיע עליי. אוצרות שמשנה יחסי כוח. שזה בעיניי, וזה מה שאנחנו גם עושים, שזה בעיניי, אני יכולה להציג כל מיני כוכבים בבן בנימיני. לא חוכמה גדולה, זאת אומרת, זה לכת על בטוח מאוד. אבל אני אציג את פליסיטי שהיא כדרית מובילה כבר 50 שנה, שבאור יהודה עובדת ועושה, והיא גורו כזה של כדרים שבאים ללמוד אצלה, ולא זכתה אף פעם לתערוכה מוזיאלית, ואני אציג אותה. אז אני חושבת שהעניין הזה שתערוכות הן מייצרות תודעה. משנות מציאות גם. ומשנות, ומעלות דיון, יוצרות דיון. בעיניי זה דברים שלמדתי מעמי. אחר כך גם, אם מותר לי להזכיר שמות שזה, אז גם איטלי תמיר. אני חושבת שהיא שייכת לז'אנר דומה, של לקחת כל מיני תופעות ולהביא אותם
למרכז, וזה אותי מעניין, אז כן, אני לומדת. אני חושב שזה באמת, צריך באמת לשים על זה את הדגש. לבנות את עצמנו מהמקום הזה, גם החברתי, גם רחב יותר, לא המצומצם, לא שבטי, לא המקומי ביותר, אלא לתת למקומיות יחס אחר. שלומית, בין הדברים שחשובים לי באופן אישי, זה אמנות עם דגש על חינוך. איך מחנכים לחומריות, מאיזו שנה ועד איזה גיל, ניתן לגעת בחומר? קודם כל בכל גיל. מתחיל מהסוף. יש גם באים לבית בנימיני, אנשים עם קריירה שנייה ושלישית, ואומרים, עכשיו אנחנו... מה סקאלה? זאת אומרת, מה, תינוק? או קצת יותר מזה? קודם כל מדובר בחומר שהוא גם לא רעיל. נניח אם ילד קצת תואם לא קורה לו כלום. אדמה סך הכל. אדמה, ילדים אוכלים מלא חול בשפת הים. מצד אחד, אז ילדים קטנים, אני לא אומרת תינוקות. כן, כמובן, אבל הכוונה שאני ממליצה פה משהו. לא, אבל צעירים מאוד. צעירים, ילדים בטוח. ילדים עובדים בחומר קרמי. הם אוהבים את זה. בחופשיות ונפלא. יש לי בבית תלויות שתי עבודות שלי שנתתי לבנות שלי לצייר עליהן, כשהן היו קטנות, זה העבודות הכי יפות שיש לי. הם עשו את זה הכי טרי, הכי חופשי, הכי זה. ומבוגרים. ועד המוות. אבל זה שונה, נכון, שלומית? זאת אומרת, הרבה פעמים בן אדם שהוא מגיע כבר לאיזושהי בגרות, מאבדים בני זוג או בנות זוג, ואז נוצר איזשהו ניכור פנימי. זאת אומרת, אנשים זקוקים מאוד לאינטימיות, למגע, אבל כבר לא כל כך יש להם ברמה האישית, ואז החומר יכול לחבר אותם מחדש לעצמם. תראה, אני לא, שוב, זו שאלה שצריך לפנות לתרפיסטים, אבל אני כן חושבת, א', לדעתי מי שיש לו נטייה, היא לא עוברת. יש אנשים שזה גם קשה להם, הם חשים שזה לכלוך. אני אומרת לסטודנטים, זה לא לכלוך, זה קרמיקה. אם אדם חש לכלוך, אולי זה לא מקום שהוא... אז זה לא מתאים. כן. אבל מי שיש לו נטייה, היא לא תשתנה. ותמיד בסוף, כשהוא יגיע לזה, גם אם זה יהיה בגיל 90, זה ימלא איזשהו צורך שקשור למגע וליצירה, שהוא ממש מעניין. איך מחנכים לחומריות? דרך כל החושים מדברים עליה, מלמדים אותה, כותבים עליה ספרים, מראים תערוכות, מכל כיוון אפשרי, אני חושבת. היום במערכת החינוך, לדעתי, ממה שאני מכיר, אין כל כך קשר עם חומר עצמו. זאת אומרת, החשיבה היא יותר אינטלקטואלית, היא יותר שכלית, היא יותר לעבוד עם אייפד או מחשב או תוכנות. אבל הדבר עצמו, זאת אומרת, אין מגע של חוש. תראה, כשאתה אומר היום, קודם כל, כשאתה אומר היום אז אתה לא יודע אחרי השנה הזאת או לפני השנה הזאת על מה אתה מדבר. זה גם נכון. ובאופן כללי, אנחנו רואים שמקצועות טכנולוגיים עולים, המאבק הזה אגב קיים גם באוניברסיטה מול תחום הרוח והחברה. מקצועות הטכנולוגיים עולים והמקצועות הרוח יורדים, וגם מקצועות האומנות מקבלים פחות תקציבים. אני חושבת שזה ממש חמור. אני חושבת שזה משפיע לרעה על איך שאדם... המפגש עם אומנות, ולא משנה איזה... אין לזה תחליף. הוא תחום חשוב בדיוק כמו לפתח איזושהי תוכנה, והוא לא סותר דרך אגב. אנחנו לפני סיום, כמה דברים אולי שצריכים להתרחש בעתיד בבית בנימיני, ותרצי אולי להזכיר, לספר, לשתף, דברים נוספים או פרויקטים, מה שאת בוחרת לנכון. קודם כל, הפעילות שלנו כל הזמן מתפתחת. וכדאי לשמור איתנו על קשר, כי זה פשוט כל הזמן קורים דברים, מלא דברים. אנחנו 6 יזמיות, שכל אחת מפתחת את התחום שלה. מבחינת תערוכות, אני יכולה לציין שהיו לנו גם את תוספים של התערוכת שמעודדת אספנות של קרמיקה ישראלית. אחר כך יהיה לנו תערוכה סופר מעניינת שעוסקת בשאלה, תערוכה שקוראים לה
צדיק, חפץ, מה אומנים ומעצבים אוספים. הוצאנו קול קורא וקיבלנו אוספים הזויים. זה לא אספנות של אומנות, זה של כל מיני... של חומריות? חפצים, למשל, מישהי שאוספת פחיות שתייה מאוחות. והאוסף הזה הוא מרהיב, ממש. אז אנחנו עוסקים בשאלה של גם חומריות, וגם מה המבט של המעצב ושל האומן, למה הוא רואה בזה... איזשהו ערך. איזשהו ערך, למה זה יפה? מה הערך ומה המשמעות של זה גם בתרבות וגם בעיני הקבוצה הזאת של... ומה מבדיל אותם מאספנים של אומנות ושל... שהם אוספים, גם כי זה אולי מוצא חן ביניהם, או כי זה עוצר עם ליץ, וזה מתייג אותם, או סוג של נניח משפר את מעמדם החברתי, וגם לפעמים קונים אומן כמניה. אבל אם אתה אוסף סוף של עיפרון, את הסוף של העיפרון שנשאר לך, את הסנטימטר האחרון, או פחית מאוחה... מי שאלתי את עצמי, מה עושים עם הסוף של העיפרון? זורקים לפח או שומרים? אז הנה, יש מעצב שאוסף את העפרונות האלה, אז אתה מסתכל על דברים שהם כאילו שוליים, ופתאום אתה מוצא בהם ערך. אז זאת תערוכה שעוסקת בשאלה הזאת, של מה חשוב ומה לא חשוב. יש לנו בשנה הבאה, אני אציין אולי תערוכה מעניינת של דני דייביס, שהוא אומן קרמיקה שנפטר, ואנחנו עושים לו תערוכה גדולה על כל בית בנימיני, יצא גם ספר לזכרו, ואומן קרמיקה יוצא דופן מכיוון שהוא שאל שאלות על חומריות מקומית, הרבה לפני שאחרים שאלו את השאלות האלה, וזה יבוא לידי ביטוי בתערוכה ובספר. שזוגתו, אומנית המיצג, עדינה ברון, עובדת יחד איתי על הפרויקט הזה, והיא עורכת את הספר, ואני יוצרת את התערוכה. אני מנסה להיזכר בזה, אבל הולכת להתחיל שנת לימודים שהיא מלאה. אין לנו מקום בקורסים שלנו, לא של התעודה ולא השונים. אז כאילו אתה מבקש ממני לקדם איזה זה, אבל אני פשוט אומרת, תבואו לבקר. תבואו לבקר, כן. אוקיי. אתם פעילים רוב השבוע, רוב ימי השבוע. 7 ימים בשבוע. 7 ימים בשבוע. למעט כמה חגים בשנה. ממש מעט, אנחנו פתוחים. שלומית, היינו יכולים להמשיך את השיח הזה, כי לי כל כך טוב יחד איתך להתחיל את הבוקר, ותמיד, מבחינתי זה תמיד איזשהו מדד, האנשים שהולכים של משתפים איתם פעולה, והיינו יכולים לגעת בהמון המון באמת תחומים ונושאים בין האנשים ששיתפתי איתם פעולה, שאני רוצה להקדיש את התוכנית, זה יואב דגון, האוצר המיתולוגי, שכן אולי אני אעשה תוכנית לזכרו, לכבודו. המון המון תודה לך. יהודה, תודה לך, זה היה מפתיע ופשוט היה כיף לדבר איתך. תהיו אנשים טובים. הבוקר התארחה בתוכנית דוקטור שלומית באומן, האוצרת הראשית של בית בנימיני, יוצרת, מרצה בחסד עליון. תגיעו לבית בנימיני ותראו מה קורה שם. אתם לא תצטערו על כך. תהיו אנשים טובים. סיימנו. שבוע שקט.